ירין שלי, ריקוד של אורן אשכנזי, השיר נקרא יא איבני של שמעון בוסקילה. אנחנו מתחילים על קו המעגל ברגל ימין, ימין, שמאל, 1, 2, 3, מים, פנים למרכז, לאחור ולפנים. אנחנו ממשיכים על קו המעגל בשתי צעדות חילוף, תוך כדי פנייה ימינה. ימין, שמאל, ימין, ידיים עולות, שמאל, ימין, שמאל, וכשהפנים למרכז יש לנו שתי צעדות תימניות. אני ממשיך את החלק, יש לנו פתח סקל, צעדת חילוף פנים החוצה, ואנחנו ממשיכים את הפנייה ימינה עם רגל שמאל, 1, 2, 1, 2, 3. סוף החלק, יש לי 1 נקודה פנים החוצה, 1 נקודה פנים פנימה, סיבוב בשתי ספירות, משקל, משקל. אני אראה פעם אחת את כל החלק הראשון ברצף, ברגל ימין על הקו. ימין, שמאל, 1, 2, 3. מים פנים למרכז, לאחור ולפנים. הולכים 2-3, שמאל 2-3, שתי תימניות, ממשיכים על הקו. פתח, סקל, 1-2-3, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, 1 נגיעה פנים החוצה, 1 נגיעה פנים פנימה, סיבוב, משקל, משקל. בפעם השנייה שעושים את ה1 נגיעה, יש לנו במילים, הוא מדבר על הלב, אז אנחנו שמים יד על הלב, וזה השינוי היחידי שיש. זה החלק הראשון. החלק השני מתחיל פנים למרכז, כפיפה ברגל ימין. כפיפה בימין, צעדה תימנית בימין, סיבוב פנימה, צעדת חילוף בשמאל. כשאנחנו במרכז, יש לנו עוד שתי פסיעות קדימה, אני אראה קודם את הרגליים, 1, 2 לפנים, ותימנית לאחור במקום, תימנית לאחור במקום. מה אנחנו עושים עם הידיים? בשתי הפסיעות האלה אני מאחד את הידיים ככה, ובכפיפה אני מעלה אותם. כלומר, 1, 2, 3, 4, מוריד 2, 3, מוריד 2, 3. אני אראה את כל הכניסה הזו פנימה, כפיפה למרכז. 1, 2, צעדה תימנית, סיבוב, 2, 9, 9, 9. 1, 2, למעלה, במקום 2-3, במקום 2-3. סיום הכניסה פנימה יש לנו על קו המעגל. פתח סקל תימנית, חצי סיבוב שמאלה, לאחור ולפנים. וכל החלק חוזר שוב עם הפנים החוצה. כפיפה, צעדה תימנית, סיבוב, צ'ה-צ'ה-צ'ה. 1, 2, למעלה, 1, 2, 3, 1, 2, 3. פתח סקל תימנית, שמאלה, לאחור ולפנים, וזה סוף החלק השני, הפזמון. מכאן נשאר לנו מעברון קטנצ'יק לפני שמתחילים את הריקוד, משקל, צ'ה-צ'ה-צ'ה, משקל, צ'ה-צ'ה-צ'ה, משקל, משקל. זה ככה תנועה, כאילו אנחנו מחזיקים את התינוק, זה שיר ששמעון בוסקילה מקדיש לילד שלו. אנחנו מתחילים את הריקוד מההתחלה, בפעם השנייה, אחרי המשקל צ'ה-צ'ה, הסיום של הריקוד הוא בעצם 4 משקלים. 1, 2, 3, 4, ועוד משקל ימינה ככה עם הידיים. ירין שלי, אורן אשכנזי. אל העולם הגעת רק אתמול, לאט יאבני, אל תמהר לגדול. לא תמיד רק תנצח, לא תמיד תביא, רק אל תפסיק לי, אל תפסיק להאמין. אני איתך גם כשתלך רחוק, תעוף גבוה או שתצלול עמוק. יש לך בית, יש חיבוק ויש כאן מנוחה, יש לפצוע שיהיה שלם איתך. יא בני, כל עומרי אין אמק. יא בני, משל חמם תוטלב תעריק, פליאלי דיימן יפי בלי. ابني يا ابني، ابني انا ما
معاك ابني يا ابني ابني بسوف ليلى في ما تهدر تدا دمي شيش لك كتف ושוב אותה צפיתה בלב ושוב אותו הצחוק כשאתה קורא לי אבא מרחוק יאבני כל עומרי אין אמעק יאבני שחל חמם תוטלב תעלי פלי אלי תאים אני חיבני